שלום לכם, ילדים חמודים בשם אביה ודוד. דודה דיאנה, דודה שלכם, מכירים אותה, דיאנה, היא אמרה לי למסור לכם שהיא אוהבת אתכם והיא מתגעגעת אליכם והיא רוצה מאוד מאוד לפגוש אתכם, אבל בגלל שאתם קצת גרים רחוק אז קשה לה. אבל שתדעו לכם שהיא מאוד מתגעגעת אליכם והיא יודעת שאתם ילדים טובים ולאביה גם סיפרה לי בסוד, בשקט, שיש לך יום הולדת. היה לך יום הולדת, סליחה, אני קצת מבולבל כי אני מתרגש. אני מאוד רוצה להכיר אתכם, אבל אני מאוד אשמח להכיר אתכם. לי קוראים רוני. החבר'ה קוראים לי לפעמים רוני מקרוני, כי יש לי שיער ג'יג'י כזה, כמו של מקרוני, ספגטי. ותדעו לכם שדיאנה מאוד מתגעגעת אליכם, ואביה היא מוסרת לך מזל טוב, ותמשיכו להיות ילדים טובים ולהקשיב לאבא ולאמא. ביי.